היום הזה חזרנו לפרק הבא, קראנו לא משבר ולא נעליים, זאת הכותרת הבוקר, קינוח ברגל שמאל, נדב שטראוכלר, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, נדב שלום לך, לילה טוב. מה העניינים? טוב, מצוין, זה מחזיר אותנו לשבוע שעבר, ראש הממשלה היפני שינזו אבה מבקר בישראל, אותו קינוח שמוגש לו בתוך נעל, טעם טוב או טעם רע, זו סוגיה נפרדת, אבל מה, משבר גדול עם היפנים? לא יודע, אני 15 שנים ככה בקטנה, בעולם תוכן, כזה, על הספין היפני, ככה אני קורא, זה כזה דבר עוד לא ראיתי. אתה יודע, בצד אחד זה נורא נורא מצחיק, כאילו, ממציאים פה סיפור. היה באמת כינוח והייתה נעל, אבל בין זה, אם היית היום מסתובב ברחוב או עוקב, קראת את הכתבה בידיעות אחרונות, היית חושב שאנחנו לא האיראנים באים לתקוף, היפנים תכף תוקפים אותנו, אתה יודע, זה כאילו, נגנבנו לגמרי. אז אני חשבתי שזה ככה אולי באמת גם ביפן. אני, לשמחתי, לפני כשבע שנים הייתי במשלחת של צה"ל, שעשתה דברים באמת חיוביים ביפן, ואספתי כמה חברים. כשהטיעון בעצם היה, נעשה כאן מעשה שלא יעשה מבחינת היפנים, הגשה בתוך נעל, זה משהו שמאוד לא מסתדר עם התרבות היפנית, נחשב כאלבון בעיניהם, ואוי ואבוי ויחסנו לאן. ממש, תשמע, כפי שהתחלתי להגיד, פגשתי, דיברתי עם החבר היפני, ואמרתי, האם אכן כך, האם אתם על הגדרות, היפנים על הגדרות, אבל הוא לא ידע על מה אני מדבר. הוא לא ידע, מכיוון שהסיקור שם הוא סיקור חיובי, אוהבים אותנו מאוד, החיבור מצוין, ואנחנו מדברים על אירוע אחר לחלוטין. עכשיו, נכון, כשאתה נכנס ליפני הביתה, אתה משאיר את הנעליים בחוץ, אבל בין זה לבין, כמו שדימו את זה, זה חזיר לרב, זה מרחק הוא שנות אור. ולכן... טוב, והסיפור הזה רץ, ואתה מביא לנו גם איך הדבר הזה הפך, זה קטע מכלי תקשורת בטורקיה, נכון? נכון, נכון, כי אתה יודע, זה סיפור מצחיק מצד אחד, אבל הוא עצוב גם עוד מצד שני, כי אנחנו רואים לפעמים איך כל האמצעים קשירים כביכול, ואתה רואה איך הדבר הזה שנקרא... מהומה, עם הטורקים, בגלל נעליים מהומה בארוחת ראשי ממשלות ישראל ויפן. ככה זה תורגם שם, הפרסום הזה בידיעות הבוקר. נכון, אז אתה בעצם רואה פה איך ספין הופך כאילו לאיזשהו סוג של משבר באמת, בלי שום משהו שעומד מאחוריו. הכתבה הזו בידיעות אחרונות תורגמה לאנגלית, מאנגלית היא תורגמה, כמו שאתה ראית פה, לאתר הטורקי הזה, שהוא אחד מהאתרים בתקשורת הטורקית, ושם זה כבר נהיה, אתה יודע, משבר דיפלומטי אמיתי, מישהו שהיום נמצא בטורקיה, אולי גם במדינות נוספות היה חושב שאנחנו עכשיו באמת לא בחזית באמת מול איראן, אלא מול יפן, אבל כמו שאמרת, אין שום קשר למציאות. אחרי צהריים, בעצם יוצאת הודעה, לא להאמין לאן הדבר הזה מגיע. חבר'ה, הכל אמיתי. יוצאת הודעה מהשגרירות היפנית, שאומרת ראש הממשלה היפני, דווקא מאוד נהנה בארוחה עם ראש הממשלה נתניהו. ולמה לא? הנראה שהיה אחלה ושהם נהנו, זה לא פעם ראשונה שהם נפגשים, המנהיגים האלה מכבדים עוד אחד את השני, נתניהו קיבל כבוד מאוד גדול כשהיה פה, שהיה שם, וגם ראש ממשלת יפן. ובכלל, אנחנו רואים פה סיפור באמת קפקאי, כאילו כותרת שדיברו עליה הרבה מאוד אנשים היום, ואתה מסתכל, אתה ככה ממשמש את זה לאט לאט, ואתה רואה איך זה מתמוסס באוויר, כי אין שם שום דבר, אז על מה האירוע בעצם? אבל כביכול היה פה משבר שהיפנים לא ידעו עליו. אז פתחנו ואמרנו, לא משבר ולא נעליים. נדב שטראוכלר, תודה רבה, לילה טוב.